כן, שלום לכם, כאן אבי מטקטיקה לייל. הגיע אליי בחור מאוד נחמד מרחוק ולקח ממני נרתיק מאור איטלקי לאקדח מסוג סמית אנד ווטסון שילד פלוס. כן, אתה יכול לשלוף לנו את האקדח? נרתיק מאור, יפה, נשלף עליו טוב, יושב עליו טוב, מאוד נעים לו וטוב לו. נרתיק מאור שלנו, מאור איטלקי, מנדף זהה. כאן אבי מטקטיקה לייל, שלום לכם.